נטלי נשארה איתנו פה, ועוד מעט רויטל תמליץ לנו על מסלולי טיול מיוחדים לחנוכה, אבל קודם, יש אנשים שפוחדים מאש. לא הזהירות הרגילה שכולנו רגילים אליה, תיזהרו שלא תקבלו קביעה, אלא פוביה של ממש. שלום דוקטור אוהד. שלום, שלום, מה שלומך? בסדר גמור. אני לא חושבת שאני פוחדת ממשהו ממש, אבל מהי פוביה? פוביה, קודם כל בואו נתחיל עם מה זה פחד. אוקיי, מה זה פחד? כן, כולנו יש לנו פחדים. יש הבדל בין פחד ופוביה. יש ופוביה. הבדל מאוד משמעותי, אז נתחיל מפחד שיש לנו מדברים טבעיים, כמו אש, שריפות, אפילו ג'וקים, גובה. נחשים. נחשים, מחברים. אוקיי, אני פוחדת מנחשים. מוות גם. פחד ממוות או פחד מהחיים עצמם? כן, זה דברים שכולנו מכירים, ויש גם דברים שעברנו בחיים, ואז אנחנו פוחדים גם מהדברים האלה, יכול להיות תאונות דרכים, אולי כמעט טבענו, ואז אנחנו פוחדים מהמים. מכירים. אז מה ההבדל בין זה לפוביה? זה שבעצם אנחנו לא פוחדים מהתוכן עצמו של האש או הכבישים או העכברים, אבל כשאנחנו פוחדים מהלחץ עצמו, מהרגש שעולה בנו. מה זאת אומרת? באותם רגעים של הפחד יש לנו כל מיני דברים שהם לא בשליטה שלנו. פתאום יש לנו סימפטומים של דופק לב מואץ, ורעידות וזיעה, בחילות, סחרחורות. וכל הדברים האלה הם לא בשליטה שלנו, והם מאוד מלחיצים. מה קורה לי בגוף? מה קורה עכשיו ברגע הזה? יש לנו מחשבות מטרידות, אולי יקרה לי איזה קטסטרופה, אולי אני לא אעמוד בלחץ הזה. וכל הדברים האלה עולים ומציפים אותנו, ופתאום אנחנו מרגישים כאילו משהו הולך לקרות, כאילו משהו לא בסדר פה. והתגובה הזו שעולה לנו באותה רגע, שאנחנו לא מרשים ללחץ הטבעי הזה לקרות, זה בעצם הבדל בין פחד לפוביה. וכשאנחנו אומרים, אסור לי לחוות את הלחץ הזה, זה משהו נורא, זה משהו מסוכן, אני לא אעמוד בזה, יהיה לי התקף לב. ואנחנו מנסים בעצם לברוח מהמצב, או להימנע מהמצב בכל מחיר, זו ההגדרה של פוביה. אלה סימפטומים פיזיולוגיים, אבל זה יכול להשפיע לנו גם על האורח חיים, אם יש לנו פוביה ממשהו. נכון, אם אנחנו בעצם יודעים שזה הולך להגיע, ואנחנו לא רוצים להרשות לעצמנו להגיע למצב הזה, אז אנחנו ננהל את החיים בצורה כדי לא להגיע למצבים כאלה. אם אנחנו פוחדים מאש, אנחנו לא נגיע בחג בשביל להדליק נרות עם המשפחה, כי אנחנו כל כך פוחדים מהאש. אם יש לנו... בואי נדבר באמת על פוביה מאש, כי זה דבר שהוא מאוד הגיוני. הרי מגיל קטן אנחנו שומעים את ההורים שלנו, תיזהר מאש, זה מסוכן, זה כואב, זה יכול לשרוף אותך, אל תתקרב. זה הגיוני שאנחנו נגדל עם פחד לאש. זה גם הגיוני שיכול לקרות משהו. כן. אבל הסיכויים שיקרו משהו, אם אתה מדליק רק נרות ואתה מאוד עושה את זה בזהירות, ואתה שמח על עצמך שתעשה את זה בצורה נכונה, אז רוב הסיכויים שלא יקרה כלום. אוקיי? זה כמו פוביה מנהיגה. נכון, יכול לקרות משהו. אבל ביום-יום כולנו נוהגים ולא קורה לנו כלום, כל עוד אנחנו נוסעים בזהירות. יכול להיות שפעם באמת יכול לקרות משהו, אבל בפוביה אנחנו פוחדים שכל רגע יהיה קטסטרופה אם אנחנו באמת נחשוף את עצמנו למצב המלחיץ הזה. איך נוצרת באמת הפוביה הזו מאש? האש או התוכן הספציפי, כל אחד מביא איתו, מהחיים האישיים שלו, אבל הפוביה בכלל הוא מתפתח בגלל שאיפשהו למדנו על הדרך לא לסמוך על עצמנו. זאת אומרת, איפשהו בחיים, יכול להיות שזה היה משהו בילדות, משהו שמענו בבית, כל הזמן תהיה בחרדה, אל תסמוך שהכל יהיה בסדר. יכול להיות שהיה לנו איזו תאונת דרכים או משהו מאוד קשה, שבאמת ניער לנו את הביטחון, ואז אנחנו הגענו למסקנה, אתה לא יכול לסמוך על עצמך. אבל יש פוביות מדברים שלא קשורים אליי, כמו שאמרת מקודם, מג'וקים ומנחשים, זה לא קשור אליי, אז למה יש לי פוביה מזה? מה הג'וק יעשה לך? הוא יגיל אותי? יפה, מה זה גועל? זה רגש. אנחנו לא רוצים את הרגש הזה. כן. אבל תכלס הוא לא יעשה לך שום דבר. אז זה פשוט עוד פעם, זה הימנעות מהמקום הרגשי הזה שמאוד מפחיד ומציף אותנו. נטלי, יש לך איזה פוביה? אחרי שהוא הגדיר מהי פוביה? אז אני ניצחתי פוביה, דווקא. איזה פוביה? היה לי פחד מאוד גדול מנחשים. אני חושבת שזה די... מאוד נפוץ. מאוד נפוץ, נכון. היה לי פחד מאוד מאוד גדול מהאנשים, רציתי להגיד. גם מהאנשים, מנחשים. ומה שאני עשיתי זה... זאת תקופה שבעצם התגרשתי, וככה הרגשתי כתוצאה מהגירושים מאוד, מאוד חזקה, וכאילו אני יכולה לפתור את הכל. שמה דגש על הכאילו. והחלטתי שאני הולכת להצטלם עם נחש. אוקיי? עכשיו, יום לפני הצילומים עם הנחש, הגעתי לאותו בחור, הוא אמר, אני מטפל שנים באנשים עם פוביות עם נחשים, אין סיכוי, הבחורה עוד מקרה באמת קשה מאוד. אני זוכרת את היום צילום, והבנתי שאין ברירה, ועמדתי שם ככה. אמרתי, הנה זה מגיע, וזה הולך לקרות. ואני זוכרת שאמרו לי, שנייה לפני ששמו אותי עליו, הכל בסדר, אין לו ערס, אבל אם תעשי תנועה לא מהירה מדי, זה 100 שיניים בתוך
פנים, והלכה הקריירה. הלכה. ואז אני זוכרת, שמו לי, הוא היה לבינו, שזה נחש גם ככה מופרע עליו כאן, כזה גדול. שמו אותו, והמדהים הוא, קאט, כעבור איזה שעה, רואים את שנינו ישנים, יש פולרויד שאני ישנה, והוא עליי ישן. וככה, ופתאום גיליתי שזה פשוט דבר, זה היה נעים, זה היה מקסים, הוא היה נפלא, הוא היה טוב, הכל היה בסדר. אז עכשיו את חיה בשלום עם נחשים? עכשיו אין לי בעיה, אני אראה נחש, אני כמובן לא אקפוץ עליו, בגלל שזה יכול להיות מסוכן, אבל אני לא אכנס לאותה חרדה שדיברת עליה. יכול להיות שיש שם משהו מינימלי, אבל משהו שפחות מאיים עלייך, גם אם זה נמצא. ברגע שהתנסיתי בזה, ברגע שנגעתי בזה, הבנתי התגברת על זה. זו שיטת טיפול? פשוט להתמודד עם זה? האמת היא שזה אחד הדברים שאנחנו עושים בטיפול. הטיפול הנפוץ לפוביה היום באירופה, בארצות הברית, זה מה שנקרא טיפול CBT. CBT זה בעברית טיפול קוגניטיבי התנהגותי. הקוגניטיבי מתייחס למחשבות שלנו, ההתנהגותי מתייחס לאיך אנחנו מגיבים באותם רגעים. ואחד הדברים הכי נפוצים שאנחנו עושים בפוביה זה חשיפות. חשיפה לדבר הזה שבעצם מלחיץ אותנו. כמובן באופן הדרגתי, אולי לא ישר לנחש הכי גדול. בצורה כזו אגרסיבית, ישר, תביא את הנחש הכי גדול שיש לך במלאי. אז זה מה שנקרא ממש פלאדינג, הצפה. אבל יש גם דרכים אחרות, אם זה בעצם פוביה מאש. אז אולי לא נתחיל עם הדבר האמיתי, אולי נתחיל דמיוני. או שאולי נראה קליפים של שריפות ביוטיוב, באינטרנט, ולאט לאט ניתן לעצמנו לחוות את ההרגשות, את הלחצים האלה שעולים, גם כשאנחנו יודעים הגיוני שזה לא באמת מסוכן, ונראה מה זה, לתת לגוף לחוות רגש. כמה זמן לוקח תהליך כזה של התגברות בפוביה? האמת היא שהטיפול, ה-CBT הוא קצר מועד, זה לא כמו שיחות שלפעמים יכול להיות שנים, זה בעצם טיפול של כמה חודשים. יכול להיות חודשיים, 6 במקרים קשים, אבל בעצם מה שקורה זה דרך התרגול של החשיפות האלה שהתרגלים, אתה בונה דפוס חדש, אתה בונה הרגל חדש, וברגע שאתה מיישם אותו זה שלך, אתה פשוט לוקח את זה הלאה, ויכול להיות שבהבא, כשתראו משהו מפחיד, אתה תרגיש את זה, אבל זה פחות מאיים עליך, אתה כבר מבין שאתה יכול להכיל את זה. וזה בעצם המוקד של הטיפול, להגביר את האמונה העצמית. דיברת על זה אחרי גירושים, שבאמת הרגשתי יותר טוב. וככל שהביטחון שלנו יותר גבוה, אנחנו מרשים לעצמנו להגיד, אוקיי, זה מפחיד, אני לא יודע ב100% בוודאות שהולך לקרות משהו, אבל אני סומך על עצמי שיהיה בסדר. וזה המקום להכיל את האי-ודאות. ובדרך כלל אנשים שהביטחון שלהם לא הכי חזק, אז קשה להם להתמודד במצבים של אי-ודאות. כי הם ישר מניחים שמשהו נורא יקרה, איזה קטסטרופה. אי-ודאות זה דבר מפחיד, אני חושבת, לכל אחד ובכל דבר. נכון. אנחנו אוהבים לדעת מה קורה. ברגע שיש אי-ודאות, האינסטינקט שלנו זה לחשוב על מה יכול לקרות. כל הפחדים עולים. אבל יש לנו משהו שמאזן את זה. האמונה בעצמנו, שאנחנו יכולים להכיל את הדבר הזה, שאנחנו יכולים להתמודד. ואם זה חסר, אז באמת אנחנו מוצפים בכל הפחדים שעולים. וואה, תודה רבה. יש לך פחד בטיולים? עוד לא. לך יש פחד מטיולים? לא, אני בעד. חס וחלילה, רויטל, כולנו איתך. טיולים לחנוכה. נכון, חנוכה הוא כאילו לא חג קלאסי של טיולים. אנחנו לא מדברים על